40 שנה אני מפחדת, אני עושה את זה תוך שנייה, גם מה עכשיו? משהו באנרגיות מאוד. שיניתי את החיים באמת, גם הרבה אחרי שאני לא אראה אותך, אני לא אשכח על זה. שום קורס שעשיתי בחיים שלי לא עשה בשבילי דבר כזה. שום טיפול ושום קורס לא היה כל כך משמעותי בשבילי, שזה סכין בלב ממש נכנס עמוק. אני מחכה לכל שיעור, אני לא יודעת מה אני חושבת שלי גם, זה לא מצחיק. את רואה, לא תשמע. כיף לי השיעורים עצמם, כיף לי לחזור הביתה ועוד לשחזר את הכל. בהיי, הרבה אחרי השיעור. זה ממשיך איתי עוד ימים קדימה, זה נשאר איתי ממש. חוץ מכל הידע, שזה באמת ידע עצום, ואת ממש מדברת לעניין, את לא נותנת סיסמאות וזהו, תחפשו לבד בגוגל. אכפת לך שיבינו, באמת אכפת לך, אכפת לך. את לא מלמדת אנשים ואומרת, טוב, אני עשיתי את התפקיד שלי, שילמתם לי, למדתם, לכו הביתה, את שם, ואכפת לך, ואת מלמדת, ואת עונה. נראה כאילו כלום לא מטריד אותך, יש מיליון אנשים סביבך וכולם חופרים לך. למה בחטפתם? אנשים סביבך. בחרת אותם, כאילו בפינצטה? יש אנשים טובים מסביב. עשית דרך מטורפת. כן, בזמן קצר, אני לא מאמינה איך עשיתי את זה.